שפתון. מה הוא לוחש? על פקוק הבוקר בכביש מספר 3, 4, 5. על פרידה בגייט מספר 6. על אז באייטיז כשרצית כמו שלמדונה יש. על גוונים, על גברים, על חותם צברים. ועל טאץ' קטן לפני הפלש. ומה מספר השפתון שלך? סופר פארם שמחה לארח אותך בביוטי סיטי. סופר פארם, כבר מרגישים יותר טוב.